Нет, мне платить не надо. На меня платить не надо. Стой спокойно. Даже со мной все понятно. Там еще не тупаны. למה ככה? למה? 1, 2, 3, 4
חמש אנשים מתוך 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אתם 20, אנחנו 5, רביעית. כן? למה אנחנו עומדים זקוף בלי בעיה? דרך אגב, אם אני אבקש ממך לקבל את הקורס, תנסי. למה אנחנו לא נופלים ועומדים לנו, בסבבה ויפה וזקוף, ואף אחד, אף אחד לא מדבר בגב שלנו, כאילו זה זקפי, זה זקפי, ואתם כל כך סובלים, וכבר כואב לכם הגב לעמוד פה. למה? ככה. ככה, לא ככה, תשמעו, אני אספר למה. שהיו שם, הם מוטציה. הם לא בני אדם נורמלי. באמת. כי כף הרגל שלהם מותאם למשהו שלא קיים בטבע. כף הרגל שלנו, החמישייה שעמדה פה, כף הרגל שלנו מותאם לעמידה על המישור, על משהו שטוח וישר לחלוטין. אין דבר כזה בטבע. כל אלו שעמדו לי פה, תנסו לעמוד כאן על הדברים האלה, פשוט לעמוד, כבר יהיה לכם הרבה יותר נוח. בואי נגיד, תעמוד פה. תעמוד עכשיו זכות. תעמוד פה זכות. תודה. ואם אני אעמוד פה, הקטע הזה היה לי במינסק שבעולם, כל הרצפה הייתה כזאת, ואחרי 10 דקות פשוט נגמר לי הגב. אני הרגשתי כאלה כאבים מטורפים, הייתי מתה. פירקתי את האזור שאני עמדתי. למה? בטבע יש או יער, שמיער הכל רך, האדמה רכה, יש ביצות, לא צריך לרוץ שם, לא צריך ללכת הרבה, אבל צריך לא לגבול, לא לטבוע בביצה, וצריך להתאפס על העצים. אז איזה מבנה של כף הרגל צריך להיות לבן אדם שדורי דורות גר ביער? לא, למה? כמו פיל הולך, נכון, כמו של דוב, פיל הולך על הביצה ולא שוקע ולא טובע, כי יש לו שטח גדול. צריך להיות כמו של דוב, כמו של גורילה. הרגל צריכה להיות רכה, עוטפת את העצם, צריך להתאפס, גמישה, ולא לטבול, לא לטבוע. עכשיו, מה אנחנו אומרים על האנשים האלה? אנחנו אומרים שיש להם פלטפוס. רגל שלהם שטוחה. אז זה נורמלי, זה פשוט דורי דורות שלהם גרו ביער, שום דבר מעבר לזה. עכשיו, אם אנשים גרים בהרים, או במדבר, איפשהו, לא במדבר, בוא נגיד בשדות. איפה שיש הרבה אבנים, קוצים, וצריך לרוץ מהר וללכת רחוק והרבה, אז צריכה להיות רגל קשת. כי קשת עוטפת אבנים, ויש לה תנופה, כאילו יש לה עוצמה בתנועה, איך אומרים את זה? כן, אף? כן, מנטור. זהו. כמו לרבדנים, לקפוץ חזק, כמו קפיץ. הקשת גבוהה זה פשוט סימן שאנשים
שדורי דורות גרו איפשהו בהרים למשל. אבל כבר 80 שנים, בערך 100 שנים בעצם, פלוס מינוס, יש לנו כבר בכל מקום אספלט, מישור. וגם נעליים שעושים אותם עכשיו, עכשיו דרך אגב, ב-10 שנים האחרונות אני שמתי לב שיותר התחילו לעשות בפנים מדרס רך. כן, אבל לא, עכשיו עושים כבר מדרס רך, שוב פעם. אבל לרוב הנעליים היו מותאמים לרגל כמו שלנו, היו החמישה שעומדים שם, שעמדו שם. הם שטוחים בפנים, אין שום תמיכה בקשת לאנשים עם קשת גבוהה, ואפילו אם יש, עדיין זה גורם לרגל לכל החוצה, כי אנשים של קשת גבוהה, אנשים של פלטפוס ואנשים עם צורת מבנה רגל בינוני, המבנה של כף הרגל שלהם גורם להם לעמידה מסוימת, לעיוות של כל האגן, וכתוצאה גם עיוות של עמוד השדרה. בואו תראו על מה אני מדברת. אפריל, בואו נבוא עכשיו. שמה? ולמי יש קשר גבוהה? איליה? אוקיי. תעמדו בבקשה עם הגב לאנשים. אפריל כאן ציבה יחצה. אוקיי, רואים? תראו, פה אני יכולה להרים פלס, בפלס הזה יגיע בדיוק באמצע הטוסיק. בגלל זה האגן שלה במקום, והעמוד השדרה שלה זקוף. בואו תראו את איליה, שנו לי. קצת יותר צמוד, רגליים. או. לאיליה יש קשת מאוד גבוהה. והרגליים שלו הולכות ככה. בקשת. אם אני מעלה מפה, כף ישר, אני מגיעה לכאן. אז בשביל לעמוד וללכת על המישור, הוא חייב או ללכת מכופף, כפוף ככה, מה שהוא עושה בדרך כלל, או אם מבקשים ממנו להזדקן, אתם רואים מה הוא עושה מיד? זהו, לרוב או שהוא כפוף, או שתזדקף. הנה, רואים מה קרה? עומס עצום על הגב התחתון, וגם עומס עצום על הברכיים. תראו כמה רגל מתוחה פה. אז בן אדם כזה, אתה יכול לעמוד נוח, אז בן אדם כזה, בשביל ללכת ולעמוד על המישור, חייב לבחור. או שהוא כפוף, אז קשה לו לנשום, אז יש לו סיבולת פחות בספורט, למשל. וחוץ מזה זה לא יפה. אז אם הוא מנסה להזדקף, הוא גורם לנזק נוראי לגב התחתון שלו. וגם כשהוא עומד זקוף, אז הוא מכווץ כל האזור הזה, ואז יש בעיות של זרימת דם לראש ולריאות בכל מיני מקומות. זה איתן פתרון, אל תדאג, פתרון קל ופשוט. עכשיו, אתה חושי? את חושייה? לשולה יש פלטפוס. הרגל שלה נופלת פנימה. תגידי לי מה אני פה מוכנית עכשיו? ואם אני מעלה מפה פלס, אני מגיעה לכאן. אז גם במצב שלה, בשביל לעמוד זקוף, היא צריכה לעשות את ה... למתח את הגב, בגב התחתון, אבל הכי הרבה האזור הזה, הוא אולי קצת פחות מאשר שאיליה,
אבל כאן המון, ולכן יש לה כל הזמן עומס בכתפיים בכל האזור בין השכמות, כל הזמן. ואנחנו כאן למדנו שאם דבר כל כך פשוט כמו מבנה של כף הרגל גורם לנו למתח בגוף, למתח בשרירים, אז אין לנו ברירה, זה גורם לנו גם לכל מיני מחלות פנימיות. קודם כל, זה פשוט עייפות כרונית, זה גם פוגע ביכולת מחשבתית, זה פוגע בנשימה, פחות חמצן נכנס בגוף, מתח פיזי, ולאט לאט זה גם יכול לגרום לכל מיני בעיות בעומס. אז לכן, אם אתם רואים ילד שהולך מכופה, לא צריך להגיד לו תתיישר, תתיישר, שילך איך שנוח לו. הוא הולך ככה לא כי הוא עצלן או אלוהים יודע מה יש לו בראש. הוא הולך ככה כי גוף מנסה לשמור על עצמו. אז נשאלת שאלה, אז מה? יותר טוב ללכת ככה? לא, כי אם הוא היה חי בטבע אז הוא היה כן הולך זנוף, אבל אנחנו לא בטבע ולכן אנחנו יכולים בצורה מאוד פשוטה ומאוד קלה לעזור לגוף שלנו. אני מראה לכם איך. אמרת לכם שכל השיטות שלי זה לעצלנים, אז יש שיטה שעושים אותה פשוט פעם אחת וזהו. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. תכף אני אראה לכם את הדבר הזה. מדרסים בפנים. יש נעליים שמדרסים שם מודבקים, לא, אני לא מדברת על כפכפים, ברור. יש נעליים שמדרסים מודבקים, יש נעליים שמדרסים אפשר להוציא, אבל בכל נעליים יש מדרסים. עכשיו, המדרסים האלו הם סטנדרטיים. זה בעצם לרגל שלי. או, אם זה מדרס רך, אז זה טוב יותר לרגל, למשל, כמו של איליה. אבל עדיין, אם אני אעמיד איליה על משהו רך, הרך הזה ייתן לו תמיכה בחלק ההוא, בקשר, אבל לא כל כך ישנה לו את העמידה של הרגל עצמה. הרגל עדיין תמשיך ללכת קצת החוצה בגלל המבנה שלה. אמנם יהיה לו הרבה יותר קל בגוף, כבר לא יהיה כל כך מקופח, הוא יהיה הרבה יותר ישר, אבל עדיין לא לגמרי. למשל, יש חברות נהדרות כמו לב הכחול, זה נקרא, נאות. יש עוד כמה חברות שאצלם כבר בפנים בנעליים מדרסים רכים, מאוד טוב. לבן אדם שיש לו פלטפוס, רגל שטוחה, צריך לא רק מדרס רך, אלא גם עקב. עקב בערך 5 סנטימטר. ואז עקב מרים לו קצת את הרגל, זה יוצר טיפה כמו קשת כזאת, והמדרס רך גורם לתמיכה לקשת כזאת, אז לבן אדם עם כף הרגל שקוף, או ששטוח, עדיף ללכת על עקב 5 סנטימטר. אבל אז אנחנו נורא מסתבכים עם הנעליים. למצוא נעליים שהן כן מתאימות, לא מתאימות. אני לא מזמן דווקא צחקתי מאוד כי אני קניתי לי נעלי ספורט, פשוט נורא אהבתי את הצורה. שמתי מידה שלי, קניתי אותם כי אני רגילה שכל הנעליים מתאימים לי, מתאימות לי, אין לי בעיה. הלכתי איתם כמה שעות, הייתי באיזושהי הפגנה נגד התעללות בחיות, היה כמה שעות, גמרתי. האגב שלי פשוט היה גמור, זה היה נורא. למה? כי שם בפנים היה רך והייתה תמיכה לקשר, מה שאני לא צריכה. אז בקיצור, אפשר או להסתבך עם התאמת נעליים, כל פעם לחשוב מה אתה אומר, או פשוט פעם ולתמיד לעשות מדרסים שהם מותאמים לכף הרגל שלך. שאלו מדרסים שלך עכשיו?
שמותאם לקו הרגל שלה, ואנחנו עכשיו נעשה ניסיון. תצאו כאן עכשיו. שי? כן, זה שי. תעמדי עליי. עכשיו תעמדי איך שנוח לך לעמוד. או, שימו לב, קודם כל, כי כשהיא עומדת על המדרסים האלו, היא רפויה לגמרי, אבל יש את הגב זקוף. תעמדי בלי מדרסים שנייה, תעמדי איך שנוח לך לעמוד. או, ראיתם? מיד הכתפיים מתוקנים. עוד פעם תעמדי על המדרסים. תעמדי נוח. ועכשיו כל הגוף שלה רפוי לחלוטין, ואפילו הכתפיים שהן ממש אבן, עכשיו רפויות לגמרי. תודה. עכשיו, המדרסים עושים בהרבה מקומות, אבל אני כשגרתי בארץ מצאתי רק מקום אחד שעושים שם באמת טוב. זה יקר לצערי הרב, אבל עושים שם טוב. בוא נגיד ככה, ב-90% מהמקרים עושים שם טוב. אני אחר כך אתן פרטים של הבן אדם הזה, שתרשום על הרוח, על הלוח, אבל בכמה שנים האחרונות אני פגשתי משהו שחיפשתי כל החיים. אני פגשתי חברה שנקראת פורמטוטקס, מה שאתם רואים שם. פורמטוטקס. עכשיו, זה דבר פנטסטי שאפשר סוף סוף, בלי שום מכשירים, לעשות לאנשים מדרסים מדהימים תוך חצי שעה. עכשיו, היתרון של החברה, וזה פי 10 יותר זול מאשר זה אצל שי. זה שי, זה שי, זה עולה בעזרת 2,000. פה המדרס עצמו עולה $50, נו ופלוס קצת עבודה, אין מה להשוות. בקיצור, מי עושה את העבודה? אני